שלמה המלך אומר, אשר יגורתי יבוא לי. כשאדם מפחד ממשהו זה קורה לו. למה? אומר המהר"ל מפראג, כל אדם צריך לתת אמון בבורא עולם שהוא אוהב אותו, שומר עליו, משגיח עליו ודואג לכל צרכיו. כשהאדם מפחד מדבר שהוא לא צריך לפחד ממנו, צריך לפחד רק מבורא עולם. כשהוא מפחד מדברים, מאנשים, ממצבים שהוא לא צריך לפחד, הוא יוצר סדק בחומת ההגנה האלוקית שיש עליו. כל זמן שהוא נשען על בורא עולם, יש עליו כיפת ברזל של הגנה הרמטית. כשהוא מפחד מאחרים, אז בעצם מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא? אני לא מספיק סומך עליך. הוא יוצר סדק בחומת ההגנה. ואז הדבר שהוא מפחד ממנו חודר דרך הסדק הזה ומזיק לו. עד כמה האדם צריך את כל הפחד שלו להעביר רק לבורא עולם, ולא פחד של מכות, לא מפחד שיקה אותי. כשהאדם נשען על הקדוש ברוך הוא, יש כזה כלל שאומרים, הפוחד מאחד לא מפחד מאף אחד. צריך לפחד רק מהאחד, רק מבורא עולם שברא אותו.